שלום לך, אלוף יצחק בריק. שלום, שלום. אני שמח מאוד שבאת לכל השידור שלנו, מתחילתו ועד סופו. אנחנו יוצאים לדרכנו, לפני כל דבר אחר, פרסומת אחת, סרטון אחד, ואנחנו חוזרים. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה ערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מחור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו, רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל באומץ רב, אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. מפתיעים גם אותי וגם אותך, אין לי מושג מה אנחנו רואים. אז אנחנו נעמוד בזה, נכון איציק? נעמוד, נעמוד בכל. בבקשה. אני הייתי אצל ראש הממשלה אריאל שרון, זכרו לברכה, במשרד, בלשכה, ביום ההתנתקות. וישבנו ביחד והסתכלנו בטלוויזיה במבצע של צה"ל שמפנה את גוש קטיף וכל הבלגן שהיה מסביב. ואני יכול לספר לך שאריאל שרון זכרו לברכה היה מדוכדך לגמרי, בקושי דיבר ואמר לי תזמין לך כוס תה ובוא נראה ביחד את השידור. וככה אנחנו ישבנו ואיבדנו בטלוויזיה שעתיים רצופות, וראינו את כל המראות הקשים, וראיתי שהוא לקח את זה מאוד מאוד קשה. בסוף אני לא התאפקתי אחרי שעתיים של שתיקה, שאלתי אותו, אריק, למה עשית את הדבר הזה? למה עקרת את כל אלפי המתיישבים? אז הוא אומר, תשמע, אני שומע בתקשורת כל מיני פרשנויות, ואומרים שזה בגלל החקירות, שאני מתחנף לשמאל וכל מיני דברים כאלה. אמרתי, כן, זה אנשים מנסים למצוא הסבר הגיוני. אז הוא אמר לי, בוא, אני אגלה לך בדיוק במה מדובר, כיוון ש... אבל אל תפרסם את זה. אמרתי, לא, אני מתחייב לא לפרסם את זה, אבל עכשיו אני מרשה לעצמי לגלות לך, מכיוון שאני אולי חושב שאולי נתניהו חושב גם כן בדרך הזאת. הוא אמר לי, אתה צריך להבין, הצבא שלנו לא מסוגל להחזיק את השטח. וואו. ואני לא רוצה שהדם של המתיישבים יהיה על הידיים שלי. אני לא יכול להגן עליהם, כי הצבא לא יכול להגן עליהם. איציק. התשובה של אריק שרון צודקת לחלוטין. אתה ידעת את זה לגבי ההתנתקות של אז? אני ידעתי. תראה, מה שקרה בתקופה הזאת שלפני שאריק שרון מחליט ההחלטות, התושבים שהיו צריכים מהים להגיע לישראל דרך רצועת עזה, כן. היו חוטפים אש, היו פצועים, התחיל חשש מאוד גדול, הצבא לא היה שם בשבילם. זה עלה בתקשורת אז בצורה מאוד קשה, איפה אתם, למה אתם לא מלווים אותנו? עכשיו אז גם החזיקו את ציר פילדלפי, היו שם הרוגים ופצועים. היה שם אירוע ולא הצלחנו לעצור את ה... מעבר דרך התעלות. זאת אומרת, גם אז הצבא לא היה מסוגל להתמודד עם הסיפור הזה, ואריק שרון צודק. הוא בעצם אמר, בשביל להגן על התושבים, אם אני אשאיר אותם שם, בסופו של דבר, צהל לא ידע לשמור עליהם. וכבר אז הוא התחיל לא לשמור עליהם. ולכן הוא עשה את מה שעשה. לא, אני למשל, לא רואה בזה בעיה אידיאולוגית, אלא בעיה אמיתית, האם אפשר או בלתי אפשרי. הבעיה שלנו עם הצבא הזה, שמאז לא רק שהוא לא התחזק, הוא נסע הרבה יותר חלש, וקיצץ עצמו לדעת, צבא קטן, טכנולוגי וחכם, שאינו מסוגל לתת תשובה בכמה זירות, שהוא במקום להגיד את האמת, שהוא לא יכול ולהתחיל לתקן, הוא לא מתקן ואומר שהוא יכול. זה הבעיה הכי גדולה שיש למדינת ישראל. איציק, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אלוף בריק, אני רוצה לשאול, אתה מודע לזה שרבים רבים בישראל,
ודאי בגוש הימני המאוד מורכב, הוא מורכב מזרמים בסוגים שונים של חשיבה, חרדלים ולא חרדלים, בישיבת גוש עציון מזה, בקיצור. נדמה לי שאחד המכנים המשותפים הגדולים של הגוש הימני, בואו נקרא לו גוש הימיני בישראל, שהם רואים בהתנתקות פצע שלא נרפא. אני מעיד שאני שומע את האנשים כשאני מדבר איתם, בשיטותיי, במפגשיי, פה, הפצע הזה לא נרפא. והפצע הזה הוא לא רק פצע של צה"ל שלא מצליח להגן, כמאמרך ומאמרו עדותו של יוני, אלא הם רואים בזה פצע אידיאולוגי כבד ביותר וקשה ביותר. ואני אפילו חושב, אני לא יודע עד, מה שאני הולך להגיד לך, לא יודע עד הסוף, אבל אני אפילו חושב שחברנו, חברך, חברי, חבר קרוב של שנינו, גרשון הכהן, שפיקד על הפינוי מעזה, כל קבוצת היהודים שישבו שם, אני חושב שגם אצל גרשון הפצע הזה לא נגמר. אני מסכים. יש? אז בוא, אז אתה לא יכול להעביר את זה רק דרך הפריזמה הביטחונית. רגע. כן. כי אם אתה מעביר את זה רק דרך הפריזמה הביטחונית, נדמה לי שיכול להיות שמדינת ישראל לא הייתה כמה כלל. אני חושב שהמתנחלים למעלה באצבע הגליל של שנות ה-20, 30, 40 ששרדו, לא רק הפריזמה הביטחונית דרכה הם חשו, חשו גם ברמה האידיאולוגית פה אנחנו. עכשיו, זה לא אומר שאני מזיג את ההתנחלות שם או לא, זה לא חשוב מה אני חושב. תראה, אידיאולוגיה זה דבר חשוב, אבל צריך גם להיות, שהאידיאולוגיה לא מתחברת עם המציאות, צריך להבין את המציאות. עם אידיאולוגיה לבד לא מנצחים מלחמה. אבל הייתה שם התיישבות יהודית. הייתה התיישבות... ההתיישבות היהודית הזו, אני רוצה להקשות עליך, תחיל. לא. ההתיישבות היהודית הזאת הייתה כמו כל התיישבות יהודית, 50 שנים. כן, רק ההבדל שההתיישבות היהודית הזאת הייתה מנותקת, היא הייתה ליד הים, 10 קילומטר מגבול ישראל עם עזה. ההתיישבות הזאת התחילה להיחנק, והיה אפילו סכנה, לדעתי, שיעשו לה מה שעשו עכשיו לעוטף עזה. ברמה שהצבא ידע להגן עליה, כולל בכל התנועות, היה כאן איום ממשי לתושבים שצעקו הצילו כבר אז, לפני שפינו אותם. זאת אומרת, אידיאולוגיה זה דבר מאוד חשוב. אבל אתה צריך גם להיות מציאותי ולא לעבוד מהבטן. ותרשו לי להגיד לכם שוב ושוב ושוב אותו דבר. גם לבר כוכבה הייתה אידיאולוגיה. הוא צדק שהוא רצה להזיז את הרומאים מתוך ישראל שכבשו את המדינה שלנו, משום שהם לא צריכים להיות במדינה של היהודים. רק הוא, עם האידיאולוגיה שלו, לא הבין שהמציאות מדברת אחרת, שהם עצמה צבאית באותה תקופה, והוא קטנטן, והוא הלך למלחמה צודקת, ואנחנו כתוצאה מזה גורשנו מהמדינה ל-2000 שנה. אז מה קרה? כל הכבוד לאידיאולוגיה. היום בר כוכבה שלי זה בן גביר. זה אותו דבר. אידיאולוגיה בלי שום מחשבה והבנה. מה אפשר ומה אי אפשר? נקודה. אני רחוק מאוד מלהיות חסיד של בן גביר. רחוק. אבל אני מתקשה מאוד לשוות אותו לבר כוכבה, ואני אגיד לך מדוע. לא תן לי, איציק, תן לי לגמור כן, משפט. לא מבחינת אחרי. הגבורה והכל, אני מסכים איתך. בר כוכבה היה לוחם, טוב, אז... ובן גביר לא. אני אומר מבחינת לא, האידיאולוגיה. אפתיע אותך. תוצאות מעשיו של בר כוכבא, על תוצאות מעשיו אין ויכוח. יש ויכוח נניח ביני ואנשים שחושבים כמוני לבין נניח אחרים, בסדר, לגבי התוצאות. אבל לגבי התוצאות באותו רגע, בזמן מעשה, התוצאות לא היו 2000 שנות גלות. אגב, אומר לך, לא היו 2000 שנות גלות, אבל זה לא משנה כרגע. 1000, בסדר. גם לא היו 1000, לא משנה. על זה נדבר פעם אחרת. פעם אחרת. מה שקרה שמה, שכ-500,000 יהודים נדבחו בידי הרומאים, מטר אחר מטר, בית אחר בית, כפר אחר כפר, עיר תחת עיר. הם החליטו, הם עשו את זה פעם אחת בפרובנס, קודם לכן הם החליטו, נמאס להם מהמרידות של היהודים, ויות, ורק חבל ארץ יהודה מרד, okay. ואחרים לא מרדו, הם חיסלו, שרפו, הרסו, okay. גמרו, חיסלו את כל היהודים. והתיאור בחזל הוא היום ונורא איך נהר דם זורם לים. ובן גביר, תן לי רגע, ובן גביר יכול להיות שהוא מסוכן ככה, מסוכן אחרת, תבין שאין לו קונטו, אין מה להשוות. אין לו קונטו של 500,000 יהודים מאחור. ברור, אין מה להשוות בין הגבורה של בר כוכבא לגבורה של בן גביר, חס וחלילה. אין לו גבורה, הוא לא לחם אף פעם. לא משנה, לא לחם אף פעם, אבל תפיסת העולם שלו, שלא מתחברת למציאות, יכולה להביא אותנו לאותו אסון, ועל זה אני מדבר. טוב. ככל שאני חושב על לאן הולכנו את הדיון הזה,
עומדת שאלה גדולה שיכול להיות שתכף תיקתה, אבל שאלה גדולה, אם כבר אז בימי אריק שרון, כלומר באזור 2005, ההתנתקות אז, הפינוי אז, או הגירוש בפי אלה שעדיין המחשבה האידיאולוגית מניעה אותם, ולעיתים גם כן המחשבה האמונית, בל נשכח את זה. אז בשביל מה אנחנו מרזיקים צבא עם תקציב מטורף כל כך? נדמה לי שזה התקציב הצבאי פר קפיטה הגבוה בעולם. יכול להיות שאני טועה, אני לא חושב. תראה, רק שתבין לאיזה ברוך אנחנו נכנסים עם מה שנקרא ההתקפלות שלנו מעזה. אתה בא מצפה... התקפלות מתי? ב-2005. קטיף, גוש קטיף. קטיף, גוש קטיף. ואתה מצפה שדווקא אחרי זה, מתוך הבנה שלא מסוגלים לשמור על גוש קטיף, אנחנו נגדיל את הצבא. אז תראה מה קורה, בוגי. בין 2003 ל-2005, שנתיים הוריד 1,000 טנקים, 4 אוגדות מצהל. אבל אחריו בא בני גנץ, דווקא גדי אייזנקוט, הוא שומר על גודל של צבא, קו אדום אסור יותר להוריד, ואז בא בני גנץ וגדי אייזנקוט וכוכבי, והם מורידים עוד הרבה מאוד, ובעצם אתה בא ואומר, אין לקח. לא לומדים שום דבר. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה ערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט הערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו, רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל באומץ רב, אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורה הרשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.